האויבים שלנו חושבים שהם יפצלו בין ישראל לבין ארצות הברית. הם מחברים בינינו ומחזקים את הקשר בינינו. אנחנו ניצבים כתף אל כתף במאבק שלנו. ואני משוכנע שהעולם מבין היטב היום מי זו איראן. אותו גוף טרוריסטי שמניע פיגועים ברחבי המזרח התיכון, מממן את חמאס, את חיזבאללה וכוחות אחרים, ועכשיו מאיים על ישראל. אנחנו ערוכים בהגנה, גם על הקרקע, גם באוויר. אנחנו בשיתופי פעולה הדוקים עם שכנות ועם ידידות על מנת למנוע פגיעה בישראל, ואנחנו נדע כיצד להגיב.